הרבה אנשים חושבים משום מה שכוכב הצפון הוא בהיר במיוחד, אבל כמו שאתם רואים, הוא לא ממש. אז מה בעצם מייחד אותו? אם נריץ את הזמן קדימה מהר, בטיימלאפס, נוכל לראות בעצם את כל הכוכבים מסתובבים במעגלים סביבו, בזמן שהוא נשאר במקום שלו, שזה הצפון. למה זה קורה? בואו נדמיין רגע את כדור הארץ כסביבון שמסתובב סביב צירו. כל השמיים נראים כאילו הם מקיפים אותנו במעגלים, פשוט כי אנחנו על כדור הארץ ואנחנו מסתובבים ביחד איתו. כוכב הצפון הוא פשוט כוכב שבמקרה מצא את עצמו מעל ציר הסיבוב, בדיוק בידית של הסביבון הזה, שזה אומר בעצם מעל הקוטב הצפוני שלנו. לכן זה נראה כאילו כל הכוכבים מסתובבים סביבו, אבל הוא לא נמצא בדיוק על הציר, אז אפשר לראות שגם הוא מסתובב קצת. אז כוכב הצפון תמיד נמצא בצפון, כי הוא נמצא מעל הקוטב הצפוני, ומזה אפשר לדעת איפה הדרום ושאר הכיוונים. אבל יש לו עוד שימוש בשביל ניווט. לפי הגובה שאנחנו נראה אותו בשמיים, נוכל לדעת באיזה קו רוחב אנחנו. למשל, מישראל הוא יראה בערך בגובה 30 מעלות מעל האופק, וזה כי ישראל נמצאת בערך 30 מעלות מעל קו המשווה. אם היינו דרומית יותר לקו המשווה, לא היינו רואים בכלל את כוכב הצפון, כי הוא תמיד היה מתחת לאופק שלנו. אם אתם רוצים לדעת עוד על כוכב הצפון ואיך למצוא אותו בעצמכם בשמיים, מוזמנים לחפש את הסרטון שלי ביוטיוב.